שהולכת להציל אותך במוצאי שבת. למה מוצאי שבת דווקא סעודה רביעית? כי בצאת השבת זה צאת השבע. כי אתה, הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר אותך לעולם השמונה. עולם השמונה זה עולם הנשמה. שמונה זה אותיות נשמה. הוא רוצה עכשיו שתעבוד עם הנשמה. הנשמה מתנתקת מהגוף, היא לא שייכת לגוף, כאילו בארץ, בשבע היא שייכת. בשמונה היא לא שייכת. זאת אומרת, יציאת הנשמה, אם אתה נשאר עם דעת, זאת אומרת, אתה נשאר גם עם גוף. רק מה? לא מה שאתה רגיל. זאת אומרת, אז עכשיו בצאת השבע, כתוב בצאת השביעי, אז כתוב שבצאת שביעית מלחמות. המלחמה האחרונה שאנחנו אמורים, ואנחנו כבר נמצאים בה. ותדעו, אני אמרתי, ואמרתי שהמלחמה הזאת תהיה בעזרת השם על הים, ותהיה בינם לבין עצמם. וזה יתחיל עם החוטים, ועם הפוטים, ועם הקוטים, וכל השטויות שלהם. אני מניח ששם זה נמצא לפי דברי הכתובים, כי כתוב חכם עדיף על נביא. אני לא מתנבא, אני לוקח את כל הנתונים מתוך דברים שאנחנו חווים, קוראים, מוצאים ויודעים. זאת אומרת, ביום שישי האחרון, שזה הצום של עשירי בטבת, לא סתם קבעו את הצום הזה ליום שישי, שהוא מנע מלחמה גדולה, מלחמה צרות, לא רק מלחמה פיזית, יש מלחמות גם בשמיים, יש מלחמות שקשה לתאר, אבל ברוך השם, כל כך ציפיתי להגיע למוצאי שבת הזה של היום, ושבאמת נוכל לדבר כרגיל כביכול, ואז אני כל כך שמחתי שהגיע המוצאי שבת, ואמרתי יופי, ברוך השם, באמת, תודו לשם כי טוב, וזכינו, זכינו. עכשיו, הדברים האלה שאנחנו רוצים רגע להבין את פה אנחנו נמצאים מבחינת הרעיון של התזמון והזמן, שיהיה ברור לכל האנשים שאיפה הם חיים. תודה, תודה על הברכות, אמיר היקר. חן לאמור, אמיר זה בחור יקר, היה בא להר ציון, ואני מקווה שהשם יחזיר אותו להר ציון לאנשים טובים באמצע הדרך. בקיצור, העניין של, אני רוצה לקחת את זה למלחמה על הדעת. אמרנו שמוצאי שביעית, בעצם זה אתה עושה על הגוג ומגוג. עכשיו, גוג ומגוג זה הרבה תכנים שרובם קשורים לדעת. אחד הדברים שקשורים לדעת, קודם כל, גוג או השורש של המילה גוג זה הגיה. הגיה זה מחשבה, אתם אומרים, הגיגים זה מחשבות, זה הגיה זה דיבור. יש, כשבן אדם כותב, למשל, ספר תורה, יש דבר שנקרא מגיע. זאת אומרת, הוא עובר על הכתיבה לראות שההגיה הייתה נכונה. והדברים האלה, שאתה בעצם מגיע, זאת אומרת, אתה מגיע זה גם סוג של חושב. ואותה הגיה, אז זה בעצם המלחמה האמיתית, היא מלחמה על הדעת. והיום חד וחלק, אם אנחנו מסתכלים היום על העם הזה, במיוחד עם ישראל שאומר להיות עם חכם ונבון, וכתוב על יוסף, שפרעה אומר לו, לא מצאנו חכם ונבון ממך. ועכשיו, מי זה יוסף? היום אמרתם בפרשה, תראו, כשיוסף מתוודע אל אחיו, אז מה אנחנו אומרים? עכשיו בעל הקורא יעמוד עכשיו מול ספר תורה, וכל אחד יחזיק את הספר שלו, של פרשת השבוע, מה אומר המילה הראשונה שאומר יוסף כשהוא מתוודע לאחד? מה הוא אומר להם? הוא אומר להם את המשפט הזה, אני יוסף. עכשיו, כשאתה קורא, אתה עכשיו תקרא את הספר מהתורה, מה אתה תגיד? תקרא בקול, תגיד, אני יוסף. מה יגיד הבעל קורא לכל הציבור? אני יוסף. זאת אומרת, מי זה יוסף באמת? אתה. אני יוסף. אנחנו, כל אחד מאיתנו זה יוסף. אז זאת אומרת, כל הסיפור של כל אחד מעם ישראל זה להיות יוסף. למה הם אומרים לך, הוא אומר לך בפרשה, בהפטרה, הוא אומר לך, תראה, יש פה יהודה. יש לך פה יוסף באפרים, ויש לך את משה רבנו. שלושה דמויות שבהם מורכבת ההצלה של עם ישראל. זאת אומרת, מצד אחד זה יהודה, שזה דוד, מצד שני יוסף, שזה אפרים,
שזה משיח יוסף, משיח דוד, והמשיח השלישי זה משה רבנו. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, תשמעו, קח לך עץ, תרשום את השמות, תחזיק אותם ביד, ובצורה ניסית, כולכם תהפכו לעץ אחד. מה זה אותו עץ אחד? זאת אומרת, אם יש לך פה את יוסף ואפרים, את משיח בן דוד ואת יוסף, ואת משה רבנו, זאת אומרת, יש לך את משה, דוד, יוסף, נכון? משה זה שלושה, הוא הוסיף את אפרים, זה ארבעה. זאת אומרת, כי גם בנבואה כתוב על אפרים, זאת אומרת, אז הארבעה האלה זה ארבעה דבר שמורכב מהם עץ הדעת. אתה, התיקון הסופי יחשוב שכל אלה המשיחים, כל אלה יהיו אחד. צורה פלאית, צורה מדהימה. מבחינת זה זה גם חידוש, תוכלו לרשום את זה אצלכם, ששייך ותביאו דברים בשם אומרם, חידוש שעלה לנו במשך השבת הזה. והדבר שלא רק החידוש הזה, יש דבר חידוש נוסף, ואת זה אני מביא מ... אבל אני צריך לבדוק אותו יותר לעומק, אז אולי אני, זה מהרב חיים סינבני, זכר צדיק לברכה, זאת אומרת שהוא מקובל גדול שפעל פה עד לא לפני הרבה שנים, והוא גם הביא דבר מדהים על הכותונת, שאני רוצה רק לראות שאני ממש אסדות את הכוונה, ואז אני אביא לכם פה חידוש עצום, אם זה נכון, ככה מה שאני מסכם את זה עם מה שקראתי, אז זה ממש חידוש עצום לדעתי. שיכול לעורר דברים. עכשיו תראו, אז אמרנו שכל הסיפור של המלחמה היא על הדת, ואתה רואה את זה לבד, אתה רואה אנשים, הנדסו להם תודעה, אמרו להם רוצו להזריק, אמרו להם יש מגפה, אין שום מגפה, אומרים להם איפה יש? בתמונות הרצות, בראש הממשלה, בכל מיני שבק וכאלה, עברת ליד זה, לך להיבדק, לך לזה, טרפת, מטורפת, ואנשים עומדים בלי דעת בכלל, עומדים בתור, שמים מסכות, עד היום אתה רואה את המסכות האלה בכל פינה, אתה לא מבין מאיפה הם צצים, אנשים בלי דעת. עכשיו, מכיוון שזאת מלחמת דעת, והמלחמה היא על הדעת ממש, תדעו לכם, המלחמה, רואים אותה בכל מקום, מי שלא מבין, זאת אומרת, אתה נמצא היום עם אנשים, עם שכנים, עם ההורים, עם המשפחה, עם קום העבודה, אתה רואה שאנשים עדיין לא השתחררו מבלי דעת. זאת אומרת, יש דעת ויש מרדעת. אתם יודעים מה זה מרדעת? כבר אמרנו את זה בשיעורים אחרים. מרדעת זה מה ששמים לסוס או לשור או לחמור שחורשים או שהולכים בדרך שלא יראו ימין או שמאל, שמים להם פה מין רטיות אור כאלה שילכו רק ישר, לא יראו את הצדדים. זה נקרא מרדעת, זה מה שקורה לרוב האנשים. לא רוצים לראות מה שקורה מסביב. הולכים לפי מה שראש הממשלה אומר להם. לכו להתאבד, מתאבדים. מקבלים זרקיה, שמים זריקות. מקבלים תרופות, מקבלים מחלות, מקבלים את כל הצרות, הולכים אחרי הדעת. אז מה... אז תראו שזה לא רק... הטרפת היא נמצאת בתוך האדם עצמו. אתה מסתכל מהצד ואתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שאנשים עם דעת הולכים ומזריקים לעצמם זרקיה? אתה לא מבין, אתה שואל אותם, אנחנו שריינו שמענו, תגיד, אתה יודע מה יש בזריקות האלה? הרי הם בשיטה שלהם אומרים לך שזה ניסיוני. למה אתה שפן? למה אתה מוכן להיות... אומר לך, מה פתאום יש מגפה משתוללת? אומר לו, איפה? אומר לי, באיטליה. לא ראית כמה מתו? אמרתי לו, לא, הייתי באיטליה. אתה היית באיטליה? לא, ראיתי בחדשות. ראית בחדשות? אתה מאמין לחדשות? אולי זה שקר? ככה זה בדיוק היה. זאת אומרת, אנשים ראו בחדשות שיש מגפה. זאת אומרת, זה חלק מהטמטמת, חוגרת, שובקת, הורסת, מטרפת את רוב האנשים שסביבנו. אז זאת אומרת, חמושים עלו, זאת אומרת, נשארו 20% מהעם הזה שנשאר בר דעת, שיש לו עדיין יכולת תפיסה בדעת, וגם הוא עדיין, לא יודע אם הוא עדיין עם מלוא הדעת. כי למשל, אומרים להם, בוא נקים, בוא נעשה, בוא נלך, אף אחד לא מצטרף. יש כמה אנשים... יקרים מפז, שעולים ועולות להר ציון בראש חודש, באמת, הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, ויתן להם רחמים, ויזכך, ויזכה אותם, כי זו זכות גדולה.